נעשה את זה שוב קצת יותר מהר, זה היה לי קצת איטי מדי. מה אתה אומר, יובל? טמפו זה הטיים אחרים, בסדר? אתה לא מבין של התזמורת. כן. אם זה איטי, תעשה יותר מהר. יובל, רוצה יותר מהר קצת את זה או שזה... כן, אבל אם צריך, אבל אם צריך קצת ראנים, אז בסדר. בגדול, כן. לגבי ההתחלה, אני רוצה שהפלג'יולטים כמה שיותר ייצאו, אוקיי, והטרמולנדו להכניס בפנים, לא לצאת שם יותר מדי. בקטע של הגליסנדואים, לעשות את זה באמת מאוד מאוד גליסנדו איטי ומתמשך, כמו כל הדינמיקה פה בקטע הזה, יש המון דינמיקה, כמו בלון שמתנפח ומוציא את האוויר שוב. זה לא הולך לשום מקום כזה, זה לא... פשוט דינמיקה כיוונית לרוב. בתיבה 13, קצת כינור שני, לצאת קצת יותר, אביולה בתיבה 14, גם קצת פרזה נכנסת, בסדר? מה אתה רוצה? דינמיקה, ארטיקולציה? דינמיקה שיותר ייצאו. אז יש כאן את ה... כן, זה מה שאני אומר. בתיבה 15, גם כאן אותו דבר, הצ'לו קצת יותר לצאת, ובתיבה 16 הכינור ראשון חוזר להיות הדינמיקה השולטת. בואו נעשה את זה עוד פעם. בבי, מי שיש לו שמיניות, זה הדבר. אוקיי? רואי, יש לך איזה שם הערות? בואו נשמע, איזה שם שאלה? דאבל סטופ. דאבל סטופ? יובל, דאבל סטופים, נכון? אין דיוויזיה. כולנו גם? כן.
אגרסיב זה נגיד פחות כדאי. אני מסכים איתך. בואו נשאיר את הלחר, יובל. לא, שם אפשר להתפצל, ובאחרים לא, סבבה. אפשר להוריד את הדאבל סטופ, הם אומרים שפחות כדאי. אני הייתי מקשיב להם. אז זהו, אז בואו נוריד אותו. אתם יודעים מה, בואו שנייה נעשה, שנייה, אם אנחנו כבר בזה, אפשר להגיד את זה פעם אחת ודאבל סטופ פעם אחת בלי? נשמע את ההבדל? איזה תיבה אתם מדברים? אסי, תיבה מספר 23. כי אני עם פרטיטורה של כל מיני שנים כל יום, זה כמו נסתה. איזה? 23. 23. תתחיל תיבה לפני. תיבה לפני, משהו. אופה, אוקיי, בוא ננגן, 22, רק צ'לי. 1, 2, 3, אין. אל תעצור אותם, תנגדים, אל תעצור אותם. זה היה מהר פשוט. שנייה, לא משנה, שמע. יש, 1, 2, 3, אין. עכשיו בוא נעשה את השני, 3, 4. השני נשמע טוב, אה, גבידי. כן. נבחר השני. כאילו, אפשר, כן. בוא נע... יש עוד דברים להגיד? מעולה. אז לי יש. בוא תנצח שנייה את תיבה 10 ו-11, כי עם השישה רבעים זה לא ברור שם מה קורה. או שזה אצלי כבר, אני... אז בואו, אפשר מ-10 לך? יש לך שישה רבעים או שאני... כן, יש לך שישה רבעים. פשוט כזה נעלם. כן. פרמט על הרבע השישי. אני רק רוצה לראות שזה עובד. תיבה 10 בבקשה. לא, תיבה 10. המקום הזה שם, סליחה שנייה שאנחנו זה, המקום הזה, פשוט תמנו רק את ה-C. אה, להוריד את הפאדי הזה. כן. נוסיף לו עוד ביט. לא? כמה זה צחקה? לא יודע, אין לי את הגרסה הראשונה. איפה שש? תראה שאני תיבה. אה, אוקיי, אני בגרסה הראשונה. הבנתי, טעות שלי. תעשה אפדייט למערכת. ובוא נעשה אז את 17 ואת היציאה ל-19, שהוויות והצ'לים יהיו שם עם השמינית ביחד. אז 17. ב-31 יש להם את הדמיונות האלה שם, אתה נותן להם הרבה יותר, ואתה מנצח כאילו זו תזמורת סימפונית של 85 נגנים. הכל יותר קטן, זה יצלצל אותי למה, ויצלצל יותר מדויק, בסדר? הם נגנו, הם מבינים את זה, בסדר? כן. יותר מפורש. אני לא יודע, הרוב שאתה נהנה. תשמור על פוקוס כזה קטור, גדול וזה. בואו ננגן את זה, מההתחלה עד הסוף.
עוד דבר אחד, שנייה, סליחה. בתיבה של בי, כינור שני וויולה, למרות הציל הארוך, תחזיקו אותו שנייה, שלא ייפול לכם, כדי להכניס את תיבה 13. בסדר? כי הוא קצת נופל לפני. יובן, הורדת את הריתנות או ב-12? נכון? טוב. מאיפה רצית מבי? מספר 31 בטרמולו, אפשר לתת יותר שם? טקה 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 טקה! אוקיי? אני רוצה רגע שנעשה מ-31, נסגור את זה כי הסוף לא היה טייט, הוא לא סימן כל כך ברור. היה לנו סימן יותר ברור לפני. כן, כן, אני אמשור. לפני הביט שאתה רוצה. הידיים והנשימה אותו דבר. כזה. לא, אז יוצא מצב שאני כאילו לא... אני שומע צריך לעזור להם, כשאני... אוקיי. עם הקשת שלהם, אז הם מבינים את הנשימה. בסדר, גם בלי הידיים. הם יהיו איתך, רק תחליט מה יותר חשוב. אוקיי. אז נריץ את זה, רני? לא להריץ את זה, ננגן את זה. להריץ זה נשמע כאילו אנחנו רוצים להיפטר מזה, זה לא המצב. חס וחלילה. בסדר? בוא נתחיל.